אחד הניסיונות הכי גדולים שלנו בחיים, ובפרט בדור שלנו, זה לקבל את כל מה שעובר עלינו בשמחה ובאהבה. מכיוון שלפני הגאולה, הזמן שאנחנו נמצאים, עקבית דמשיחה, אנחנו מאוד מקווים שהגאולה תהיה ממש בקרוב, אבל עדיין שאנחנו נמצאים בזמן שנקרא ההכנה וערב הגאולה, ולכן מתגברים הסתרות פנים והניסיונות והאיסורים על כל אדם ואדם. ואין מי שניצל מזה. אם יש לו נשמה יהודית, הוא לא יכול להינצל מזה בתקופה שלנו. אומר רבנו שעל ידי שאדם מקבל את האיסורים באהבה, וכל שכן אם האדם זוכה לקבל את זה בשמחה, על ידי זה דבר ראשון אדם זוכה לעשות תיקון מאוד מאוד גדול לנפש, ולהכין את עצמו לקראת הגאולה. דבר שני, רבנו אומר, איך ידע האדם שהוא קיבל את האיסורים באהבה ובשמחה? מה הסימן לזה? אומר שהתחדש אצל האדם חידושים בתורה. כשאדם מקבל את האיסורים באהבה ובשמחה, על ידי זה מתגלה המעיין של חידושי תורה, והאדם מקבל דעת חדשה, מקבל הבנות והשגות חדשות לגמרי בתורה, על ידי הקבלה של האיסורים באהבה. אומר רבנו, וזה סימן שקיבל את האיסורים באהבה, שהתחדשה לו התורה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.